אנחנו נמצאים בשבת האחרונה של השנה, פרשת ניצבים וילך. בדרך כלל, לפני ראש השנה, אז אנחנו מזכירים את המשל שחובות הנבבות אומר, משל לאדם שהיה הולך בדרך עם שק דינרים והגיע לנהר. כשהגיע לנהר, רצה לחצות את הנהר. הוא רצה לחצות את הנהר ולא הייתה שם ספינה, אז הוא החליט לייבש את הנהר עם הדינרים שלו, ואז הוא זורק אותה, זורק דינר, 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 שופך דינרים לתוך הנהר, וכן על זה הדרך, עד שנשאר לו הדינר האחרון. נשאר הדינר האחרון והוא ראה שהדינר עדיין לא התייבש וכל החלומות שלו נגוזו. אז הוא ראה איזה מישהו שם עם מעבורת, אז הוא אומר לו, תעשה טובה, תעביר אותי. הוא אומר לו, אין בעיה, אני אעביר אותך, תביא לי דינר. נתן לו דינר ועבר. אז הוא אומר, החובות הלבבות, הוא עם הדינר האחרון עוד הספיק, יכל. היה לו עוד את המזל שאת הדינר האחרון הוא לא פספס. אם היה מפספס את הדינר האחרון, אז גם את זה היה מאבד. היה לנו, ברוך השם, זכינו תשע"ז מלאה דינרי זהב. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו. כל יום שעובר, כל יום שאדם מתפלל, שאדם מקיים תורה ומצוות, זה דינרים, ונשאר לנו עכשיו הדינר האחרון, הדינר של תשע"ז, שבת האחרונה. אדם שיודע לנצל את הדינר הזהב שיש ברשותו, הזכה, יכול לקנות כמו שיש קונה עולמו בשעה אחת, יש קונה עולמו בשנה, בשבת אחת. אפשר לקנות את השבת הזאת עם חיזוק יותר, עוד שיעור, להוסיף עוד כמה פרקי תהילים, עוד משהו, כל בן אדם באשר הוא שהוא יכול. פרשת השבוע, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. בזוהר הקדוש בפרשת בו כתוב, אתם ניצבים היום, זה יום ראש השנה, שנאמר, ויהי היום ויבואו בני האלוהים להתייצב. אז היום, כשכתוב היום, סתם היום, היום זה ראש השנה. וידוע שיום ראש השנה זה היום תחילת מעשיך, שכל העולם עובר כבני מרון, כולם ניצבים, עומדים לפני הקדוש ברוך הוא. השאלה היא, למה אתם ניצבים היום? בדרך כלל, כשבן אדם נכנס למשפט, וזה משפט שהוא לא סתם, זה על החיים ועל המוות מה שנקרא, אז בן אדם נכנס כשהוא שפוף, והוא ממש בפחד ואימה, וכאן התורה אומרת, אתם ניצבים היום, תיכנס, ניצב. כמו שכתוב, ודתן ואמירם יצאו ניצבים פתח האוהל. ניצב זה עומד. וכאן התורה אומרת, אתם ניצבים. ניצבים? אם זה היום, אז איך ניצבים? אז זה התורה באה ואומרת, יש לי כמה עצות לתת לך בשביל שתוכל לנצח ביום הדין. דבר ראשון, כולכם, ודבר שני, לפני השם אלוקיכם. דבר ראשון, כולכם לדעת שאנחנו מתפללים על זה בסוף סיום, בסיום תפילת 18, אז כל אחד מבקש ומבקש, יש לנו את כל הברכות, טוב ביקשנו 18 ברכות, מה הברכה האחרונה? שים שלום, טובה וברכה, חיים, חן, כל הברכות, ואנחנו חותמים ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום, זה החתימה, חותמת, זה הצלחת, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא הרבה דברים, הוא אומר אין בעיה, אני אתן לכם, תביא צלחת, תביא איזה כלי, הכלי לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. אם אדם רוצה לדעת איך הוא יצליח ביום ראש השנה, אתם ניצבים היום, זה כולכם. שיהיה מצב שכולכם נמצאים באחדות, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, כולם נמצאים באחדות, כולם נמצאים, אז תדע לך, הבאת את הצלחת הכי טובה שיכולה להיות. בשביל זה כתוב, בן איש חי מביא, שביום ראש השנה אדם צריך להיזהר מאוד, שלא יגיע למצב של כעס. כבר מעכשיו, שבוע לפני, יכין את כל הסקי רזרבה לסבלנות, ומה שיהיה, שפכו עליו, דכלכו לו את החולצה שלו, דחפו אותו, גלגלו אותו, מה שיהיה, יראה רק אותות אהבה ואחווה, שלא יכעס. ואז כשאדם נמצא במצב כזה, אז יש לו את הסיכויים הטובים. חמיד אפתאי, הזכר צדיק לברכה, סיפר, שהגיע פעם, ישבו על השולחן שלו כמה עניים וכמה, הוא אומר, ואחד מהם משך את השולחן ולכלך ועשה, והוא אומר, והוא לא הגיב שום כלום, וזה מאוד כאב לו, אומר, אבל הוא שתק. הוא אומר, ואחרי זה, אז הוא השיג הרבה השגות בלימוד, השגות גבוהות. הוא אומר, ואני יודע
שכל מה שזכיתי זה רק בגלל שהתגברתי. הקדוש ברוך הוא ניסה אותי. אם אני כועס או לא כועס, זכית, התגברת, עכשיו אתה יכול להיות ניצב. זה דבר ראשון, שאתם ניצבים היום כולכם. ודבר שני, בכולכם הזה עצמו מונח, הבן איש חיים מביא בפרשת מקץ. וזה דבר בעיתו מה טוב, נפקה מינה לעכשיו לימים האלו. בן איש חיים כותב שאדם שנמצא, אם אדם יודע, נקרא את הלשון שלו, בפרשת מקץ בסעיף ה'. אם יש אדם מישראל בצרה, אם יש אדם מישראל בצרה, יתפלל עליו כל יום בפירוש, ועל ידי זה תיכלל תפילתו בכלל תפילות כל ישראל, ותעשה פרי למעלה. אדם שיודע יש מישהו בצרה, הוא לא חייב לדעת, גם אם הוא לא יודע, ואתה מתפלל עליו, תדע לך, התפילה שלך עושה פירות למעלה. אתם ניצבים היום, אדם שרוצה להיות ניצב ביום ראש השנה, שיעמוד שם ולא איזה מסכן, כמובן, תמיד אנחנו מבקשים בחסד ורחמים, אבל עצה טובה, כולכם, אדם לא יתפלל רק על עצמו, יתפלל גם על אחרים. אתה יודע שזה צריך ככה, וזה צריך ככה, וזה צריך שידוך, וזה צריך ככה. פלל, פלל גם על זה, גם על זה, גם על זה. אנחנו מבקשים ממי שאין לו, מבקשים ממי שיכול לתת הכל. ממנו אנחנו מבקשים. זה הכולכם. ודבר שני, לפני השם אלוקיכם. אדם ידע תמיד הוא נמצא לפני השם אלוקיכם. גם, איך אומרים, שגם כשאדם עושה אפצ'י, גם כן תדע לך שהאפצ'י הזה מכוון מלמעלה. אין משהו שהוא במקרה. ויש לזה ראיה מפורשת. איך? כתוב שאדם שהיה עומד בתפילה באמצע תפילת 18, אדם שעומד באמצע תפילת 18 והתעטש בתפילה, פתאום עשה אפצ'י, אומרת הגמרא, התפילה שלו מתקבלת. זה סימן שנחת רוח עשו לו בתפילה. זאת אומרת, מהשמיים, בן אדם שיש לו רגע לפני שהוא עושה את זה, זה מאוד מציק לו, והוא משתחרר, אז מהשמיים עשו לו נחת רוח. הנה, נתנו לך, ואיך זה שעשו לך נחת רוח בדיוק בזמן שאתה מתפלל? סימן שמהשמיים התפילה שלך התקבלה. ככה אומרת הגמרא בשולחן ערוך הביא את זה, בהלכות תפילה. אז זאת אומרת, אם אפצ'י בן אדם עושה וזה סתם, לפעמים מתפקשש לו, אז איזה ראיה יש כשהוא עומד בתפילה והוא עושה אפצ'י, התפילה שלו מתקבלת. זאת אומרת, גם כשאדם עושה את העיתוש הזה, זה הכל מכוון מלמעלה, לא דקה לפני ולא דקה אחרי. לפני השם אלוקיכם, אתם ניצבים לפני השם אלוקיכם. אדם שחי את האמונה הזאת ויודע שבאמת הוא עומד לפני השם אלוקיכם, אז באשר הוא תמיד יהיה ניצב, הוא תמיד יהיה עומד. שבוע שעבר הייתי בירושלים, אז סיפרתי שם בבית הכנסת, היה איזה מוסדות, איזה ישיבה בארצות הברית, שרצו לעשות דינר. והשבוע על איזה רעיון, הזמינו איזה אולם גדול, סחרו אולם גדול, עם סעודה כיד המלך, ו... הביאו לשם שלוש כספות. כספת אחת, שמו שם צ'ק מזומן, $100,000. $100,000. בכספת השנייה, שמו צ'ק מזומן, $50,000. בכספת השלישית, צ'ק מזומן, $10,000. והם מוכרים את הכרטיסים שם, מוכרים $1,000 כרטיס. הזמינו לשם גבירים, ומוכרים מי שרוצה $1,000 כרטיס. עכשיו, הביאו לשם 1,000 כרטיסים, יש 1,000 מפתחות, כל מי שקונה כרטיס מקבל מפתח. לך תפתח, תראה, תנסה את המזל שלך. אם פתחת, איזה כספת שפתחת, שלך. וככה הם עשו. הגיעו לשם, מכרו 100 כרטיסים, 100 מפתחות, אף אחד לא פותח. מכרו עוד 100 כרטיסים, בינתיים, כרטיסים נקנים, אז כל מי שקונה מקבל מפתח, הולך מנסה מיד. 200 כרטיסים נמכרו ואין אף אחד עדיין שפתח את הקופה. מכרו עוד 100 כרטיסים. הגיעו ל-400 כרטיסים שמכרו ועדיין אף אחד לא פתח את הקופה. שום קופה מתוך שלושת הקופות. עכשיו, ככל שנמכרים יותר כרטיסים, אז הסיכויים הולכים וגדלים, כי המספר המפתחות קטן, הולך וקטן. היה שם בן אדם שאחראי, יהודי, שאחראי על הכספות, זה שדאג לכל הכספות האלו, הוא לא מהצוות של ה... סתם, כשהוא מסחרו ממנו, תביא כספות. אז הוא אמר, שמה, זה יכול להיות עסקה משתלמת.
אתה עכשיו הולך קונה ב-$1,000 כרטיס, אולי תזכה ב-$100,000, מזומן. הלך קנה כרטיס ב-$1,000, קיבל מפתח. קבל את המפתח, מנסה, הכספת הגדולה של ה-$100,000 נפתחה. ותאורה כל העיר, כולם אמרו, זה משהו פה לא בסדר. לא ייתכן, איך זה? 400 לפניך פתחו, ניסו לפתוח ואף אחד לא פתח. ובדיוק אתה, האדון עולם, אתה זה ש... כנראה אתה עשית פה איזה סימן במפתח. לא ייתכן, מה, איך זה? נו, כל בן אדם אחר, היה אומר, שמה, זה לא בוא לוותר על מקום באוטובוס. זה $100,000. אדוני, מה זה? אני עשיתי את זה בצדק, ביושר, שום כלום, אתם רואים, אין פה שום סימן במפתח. זה סתם קנאה. תפסיקו אתם, אל תבלבלו את המוח. הוא היה אדם, היה פר, היה, מה זה פר? היה לפני ולפני משורת הדין. הוא אמר, אתם יודעים מה, והייתם נקיים מהשם ומישראל. אני רוצה להראות לכם, אני לא דואג, מה שמגיע לי, יגיע לי. אתם יודעים מה, אני לא פותח את המעטפה. נעל בחזרה את הזה, נתן למישהו את המפתח, כך, זרוק אותו לסלסלה של המפתחות, קניתי כרטיס, מגיע לי מפתח, תערבב עכשיו את ה-600 מפתחות שנמצאים, שנמצאים פה, שלוף את מישהו פה, אתם תשלפו מפתח ותביאו לי. ועשה ככה, ושלף מפתח, ואומר לו, כך תפתח. והוא קיבל את המפתח, והוא פותח את הכספת האמצעית של $50,000. נפתח. הכספת של $50,000 נפתחת, הוא מוציא את המעטפה, פותח, ובמעטפה יש צ'ק של $100,000. הגבאי התבלבל, במקום לשים את $100,000 בכספת ההיא, אז הוא שם את $100,000 פה, ואז הוא התחלף. ואז הוא אומר, רגע, תראה מה זה, אני, בזמן שפתחתי, עם איזה מלחמה הייתי? רגע, מה זה, אני עומד פה שלי, $100,000 מגיע לי בצדק, אדוני, אתם כולכם פה שקרנים, אני האמיתי. והוא אמר, ריבונו של העולם, אני לפני השם אלוקיכם, אין משהו שמתפספס, אם משהו מגיע לי, אז זה יגיע לי עוד הפעם. והנה, תראה, הגיע לו, בגדול, בתוספת הגיע לו. ה-$100,000 מגיע לך, אז באמת הגיע לך ה-$100,000. הבן ישחי מביא את זה על הפסוק. הוא בא מעליך כל הברכות האלה, הוא רדפוך והשיגוך. כשבן אדם מגיע לו איזה דבר, אז תדע לך, הוא רדפוך והשיגוך. זה ירדוף אחריך וישיג אותך. זה הדבר שאדם צריך לדעת, האם זה אנחנו ניצבים לפני השם אלוקיכם. ורדפוך והשיגוך. אדם ידע שהכל בהשגחה פרטית. הכל בהשגחה פרטית. זה דבר ש... דבר שני, אנחנו נמצאים... העיקר הכוח שלנו שאנחנו נמצאים, שאנחנו ניגשים אליו בימים האלו, זה... מה שהנביא אומר, אל תראי תולעת יעקב. מה תולעת כוחה בפיה? ככה גם עם ישראל הכוח שלהם בפה. הכוח שלנו זה בפה. כל הכוח של עם ישראל זה בפה. אנחנו פותחים את ראש השנה עם המזמור למנצח. תקעו בחודש שופר, בכסל יום חגנו, כחוק לישראל הוא. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, הרחב פיך ואמלאהו. וזה פלא פלאות. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. למה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים? כתוב היי בימים הרבים ההם. וימות מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותען שבעתם אל האלוקים. ותען שבעתם. אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, תדע לך, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ותדע, ארחב פיך. ואמלאו, מה שאתה מבקש זה קטן עליי. תבקש עוד, ארחב פיך. ואמלאו, אני אתן לך. ייתן לך כלבביך וכל עצתך ימלא. תרחיב, תבקש. זה לא כמו אצל בני אדם אומרים, אם יש מישהו שהוא טוב כלפיך, אז זה לא טוב לנצל. לא להיות נצלן. נתן לך, תגיד תודה על מה שנתן. לקדוש ברוך הוא, הרחב פיך. הנביא אמר, הרחב. הרחב פיך ואמלאו ואני אתן לך. כי הקדוש ברוך הוא טוב, כי אתה טוב, הוא מטיב לכל, והקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו. אבל קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. תקרא לו באמת. למי שקורא באמת, הקדוש ברוך הוא שומע. שמעתי פעם איזה הדגמה על איזה, איזה ככה, משל, מה זה קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת? אדם שנסע קרוב לשוליים, הלך לסמוך למדרון, ומעד. התחיל להתגלגל שם כמו שעיר המשתלח. תוך כדי הגלגולים שהוא עושה שם, הצליח לתפוס באיזה גזע של עץ, והוא עכשיו תלוי בין שמיים לארץ. אם הוא עוזב את היד, הוא נופל מתרסק. והוא תופס שמה,
ומתחיל לצעוק מבטן שאול שיברתי, מתחיל, ריבונו של העולם, תעזור לי, עשה עמיות לטובה, תציל אותי. והוא פתאום שומע איזה בת קול שאומרת לו, אתה באמת, באמת שומך עליי, אתה באמת שומע לי מה ש... ודאי, ריבונו של העולם, הבית ימין הוא רב, אין לי מכיר, עבד מנוס ממני, אף אחד, אם לא אתה תעזור לי, מי יעזור לי? אז הבת קול אומרת לו, אתה באמת שומך על הקדוש ברוך הוא? תעזוב את הידיים. תעזוב את הידיים, אתה יכול לעזוב. מה, איך אני אעזוב? אבל אתה שתסמך עליי, נכון? תעזוב את הידיים. קרוב השם לכל קוראיו, בן אדם מתפלל, על הרבה דברים אדם מתפלל. נו, בוא נראה באמת אם אתה סומך עליי. אתה עדיין הרי ממשיך לתפוס בגזע הזה, בגזע הזה. זה יושיע אותי, וזה אולי זה יושיע אותי, ואולי זה יושיע... תעזוב את הגזעים. תקרא לקדוש ברוך הוא באמת. וכשאדם קורא באמת, אז הקדוש ברוך הוא קרוב. סיפר לי השבוע, איזה אברך, אמר לי, היה יהודי אחד שהיה מטופל הרבה שנים, חיכה הרבה שנים לילדים, ושם ישמור, הוא אמר לי, הלך לפרופסור משיח. זה היה מנהל מחלקה בתל השומר בנושאים האלו. אמר לי, הוא היה משיח באמת להרבה זוגות. כל המקרים הקשים והמסובכים של אנשים שלא מצאו להם פתרונות, היו באים אצלו, והוא היה... חסדי השם היה מצא פתרון ונפקדו. אומר, והיהודי הזה הגיע אליו, ואחרי כמה בדיקות וזה, אמר לו, שמע ידידי, לך אין סיכוי. הוא יצא מרוסק, והלך לבית של רב חיים קניבסקי. עלה לרב חיים קניבסקי, ואמר לו, הרב, אני באתי מהפרופסור וככה וככה. אז הוא אמר, רב חיים קניבסקי פתח את הידיים, לא יודע למה, אבל ככה פתח את הידיים, ואמר לו, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? הוא אומר, היהודי הזה ירד מהבית של רפיים קניבסקי, נכנס ללדרמן, ופרץ בבכי, ואמר, ריבונו של העולם, כנסת לדרש. לא רפיים קניבסקי, ולא הפרופסור, ריבונו של העולם, אף אחד לא, רק אתה. אומר, והיום הוא אבא לשמונה ילדים. תראה מה זה, קרוב השם לכל קורא, אבל שיהיה באמת, שתהיה קריאה אמיתית. כשהקריאה האמיתית, אז הקדוש ברוך הוא קרוב, קרוב. אבל כשאדם לא... סומך על זה, סומך על זה. ריבונו של עולם, תעזור לו שיעזור לי. זה לא האמת. האמת, אנחנו מגיעים לתפילות האלו, ובאמת אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו. אבל שהתפילות הן יוצאות מתוך קריאה אמיתית, לדעת שאין, כל הקלפים עכשיו רק בידי הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו ניגשים מתוך ההכרה הזאת והידיעה הזאת, אז... התפילות יכולות להתקבל פי כמה וכמה. סיפרתי לכם לפני כמה חודשים, גם כן, היה, יש אברך באשדוד, שאני גם כן, אני מכיר אותו, והאברך הזה 14 שנה היה נשוי. לא נולדו לו ילדים. אפילו הארגון של בוני העולם, מי ששמע על הארגון הזה, ארגון בוני העולם, זה ארגון שמנוהל על ידי ארגון חרדי שעוזר לזוגות שלא נפקדו בילדים, שהם מספסדים להם את התרופות וטיפולים, זה עשרות אלפי שקלים ויותר. אז היה האברך הזה, גם שם יאשו אותו. זאת אומרת, הם בעצמם, שהם תמיד הרי איפה שהאחרים כבר נועלים את הדלתות, הם פותחים את הדלת ומעודדים, ולא קרה כלום, אז אני, הטיפול הזה לא הצליח, טיפול הבא. גם אצלהם הם כבר הרימו ידיים ואמרו, אין סיכוי, אנחנו לא יכולים. והוא שמע באברך מסוים שאמר לו, הוא רוצה להתעסק עם הכתבים של רבי יוסף רוז'ין, בעל הצפנת פענח, הרוגוצ'ובר, גאון גדול, גאון עצום, לפני 100 שנה בערך, והוא התחיל להתעסק בספר שלו, להדיר עם הערות, והוא אומר שאחרי תקופה מסוימת נולד לו בן. נולד בן אחרי 15 שנה, וכמובן שהוא קרא לו יוסף, על שם צפנת פענח, קראו לו רבי יוסף רוז'ין. ואחרי זה נולדו לו תאומים, בן ובת. תראה מה זה, שבן אדם זורק את כולם לצדדים. ריבונו של העולם, אף אחד לא עוזר לי פה, רק אתה. וזה באמת ממעמקי הלב, זה אתם, זה אותיות אמת. אמת, אם בן אדם בא באמת מתוך קריאה אמיתית, אז ניצבים היום, גם ביום ראש השנה,
ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו ברצון. אמן. ומלא משאלות ליבנו ולבכם לטובה ולברכה. נזכה בעזרת השם לכתיבה וחתימה טובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.